התחלנו את הירידה. בעצם אנחנו כבר באמצע חצי ירידה, נכון? גיבורות, גיבורות, איזה גיבורה את. יאללה, נשיר. והייתי את הקולטת שאני איתך ואין אחרת. עוד צילמתי. וכל יום שעובר אני אוהב אותך יותר. תסתכלי. כאילו הולכת למסיבת ריקודים ואני עם רוחות הסתלבה שלכן. תשמעי, הרוחות האלה ערקו אותנו. הבאתי מה את מבינה? ואבא וג'יימי מחכים לנו למטה. וואי וואי, בטח כבר פה גמרו חבילה. את יודעת שזה רק לקחנו חצי שעה?